אז פה זה קולט שמש מהסוג האחר ממה שמוצאים בארץ. הקולט הזה מאוד יעיל, גם בחורף. הוא יעיל כי הוא בנוי בצורה מיוחדת. השכבה החיצונית זה כמו תרמוס ביתי, יש וקום בפנים, ואז הוא לא משחרר שום דבר ממה שנקלט. אבל זה חלק מהמערכת הגדולה. המערכת מיועדת לרבי קומות, שיש הרבה משתמשים ולכל אחד יש צרכים משלו. אז עם הזמן, מערכת לומדת כמה כל אחד צריך ויודעת לספק לכל אחד כמה שהוא צריך ולא בצורה אחרת. בגלל זה, מאותו שטח הגג אנחנו יכולים לספק הרבה יותר אנרגיה לאנשים שצריכים ומתי שהם צריכים את זה. זה בעצם הכל. זה פיתוח מקומי פה שלכם? חלק מהפיתוח זה מקומי. כל התוכנה וכל החוכמה של המערכת זה פיתוח אין-האוס. כל שלנו, כל ישראלי. המערכת גם זכתה בכמה תחרויות. למשל, היינו בפיינל של תחרות IoT for Greener Cities בבריסל. היינו בתוך 15 חברות מתוך כמעט 300 מ-52 מדינות בעולם, וזה היינו 15. גם היינו אחת מארבע חברות ששנה שעברה ייצגו את ישראל ב-Innovative City בניס, בצרפת. ואנחנו כל הזמן מציגים את זה. עוד 3 שבועות אני נוסע ליפן להדגים את הטכנולוגיה. וטכנולוגיה הזאת עוד מעט ניכנס לכל מיני מתחמים בארץ. ברבי קומות, במרכזי הספורט. כמה זמן הטכנולוגיה כבר קיימת? זה תלוי מה. הצינורות עצמם זה פיתוח לא יותר מדי חדש. זה משהו שקיים 30 שנה. טכנולוגיה בדוקה, אמינה. כ-80% מהקולטים בעולם זה בטכנולוגיה הזאת של צינורות וואקום. רוב הקולטים הם טיפשים. הם כמו שהם. מתקינים אותם והם לא יודעים כלום. אין להם בקרה, אין להם יכולת ללמוד. ואנחנו מספקים את זה, אנחנו נותנים את הדלתא הזאת. תודה רבה חברים.